אהלן, כמעט צהריים טובים. אני רוצה לשתף אתכם בדרך שעשינו בוועדה לשינוי ההתמחות בגניקולוגיה ומילדות, ובעיקר לשים את הדגש על ההזדמנות האמיתית שאני חושבת שיש לנו כאן לחינוך דור העתיד של הרופאים למקצוענות. ואני רוצה להתחיל בהקשר. לפני בערך שנה דנה ספקטור פרסמה טור קשה בידיעות אחרונות שבו היא מתארת את החוויה שלה מביקור שגרתי אצל רופאי אנשים. היא מתארת יחס קר, מזלזל, מתנשא, רופא שלא רואה את המטופלת. הטור הזה עורר הרבה מאוד תגובות, בין היתר כתבות נוספות שחשפו עוד ועוד ועוד עדויות של נשים שתיארו שהן מרגישות חשופות ופגועות אצל רופאי הנשים. והרשת געשה, הרשת החברתית געשה ורעשה, תראו לדוגמה את התגובה של הלובי למלחמה באלימות מינית שמתאר שהגיעו אליהם 600 תלונות של נשים בגוון דומה. 600 נשים זה מספר שכבר אי אפשר להתעלם ממנו, זה מספר שכבר דורש איזו התבוננות על, על תופעה. ובתור רופאת נשים הדבר הזה טלטל אותי. באופן אישי זה היה לי מאוד קשה, אני יודעת שגם להרבה מאוד מהקולגות שלי, ובעצם שם לנו איזה מראה לא פשוטה מול העיניים על, על, על חוויות שעוברות המטופלות, של חלק מהמטופלות. שבאות למעשה לקבל טיפול רפואי ויוצאות בתחושה כל כך קשה רצה גורל ובערך באותו זמן התעוררה מחאת המתמחים לקיצור התורנויות ובעצם היה ברור שאי אפשר יהיה לדון בקיצור, ההתמחות, בקיצור, סליחה, בקיצור התורנויות בקיצור זמן שעות העבודה בלי לדון במה זה יעשה להכשרה של המתמחים איפה זה תופס אותם מבחינת ההכשרה ולמעשה זאת הייתה הזדמנות שעת, שעת זהב לדון בעצם באיזה רופא אנחנו רוצים להכשיר, מי הוא דמות הרופא הנשים הראוי לישראל 2020 ואיך עושים את זה. ולשמחתי האיגוד הגניקולוגי הרים את הכפפה ואפשר את ההקמה של הוועדה לשינוי ההתמחות במיילדות וגניקולוגיה בראשות הוועדה עמד דוקטור שלומי שגיא והשתתפו בוועדה הזאת מנהלי מחלקות, רופאים מומחים ומתמחים אה, מתחום הגינקולוגיה והמילדות בארץ והיה לי את הכבוד אה, לקחת חלק בוועדה הזאת והצעד הראשון בעבודה של הוועדה היה בעצם למפות את המצוי, מה יש לנו בשטח אז התחלנו קודם כל בלהסתכל איך עד היום הגדרנו את מטרת ההתמחות ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם להגדרת המקצוע והגדרת ההתמחות הגדרת המקצוע מוגדר כמקצוע של אברי רבייה הריון ולידה, מצבים איברים, לא אישה, לא מטופלת, איברי רבייה. ומטרת ההתמחות היא למעשה להכשיר מומחים שמסוגלים לטפל במגוון מצבים קליניים באופן עצמאי. זאת אומרת, יש איברים, יש רופא, והוא צריך להיות עצמאי. אז, אז השאלה הראשונה שאולי, קודם כל הגדרנו מטרה אם אנחנו עומדים בה, והשאלה השנייה, האם זאת מטרה שמתאימה לשנת עשרים, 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 אז כדי לענות על השאלה הראשונה האם זאת מטרה, האם אנחנו בכלל משיגים את המטרה, בנינו דוקטור קידר ואני בנינו שאלון שהיה מיועד למומחים ומתמחים, שני שאלונים נפרדים, למומחים ומתמחים בגניקולוגיה בכלל הארץ ושאלנו אותם מה עמדתם לגבי ההכשרה הקיימת היום וקיבלנו מענה מכמחצית מהגניקולוגים בארץ, גם מומחים וגם מתמחים בשלבים שונים של ההתמחות ואני רוצה לשתף אתכם בתוצאות של השאלון הזה רוב המומחים העידו שהם מרגישים שיש פער אמיתי וגדול בין הכלים שהם נדרשים אליהם במהלך העבודה לבין הכלים שהם קיבלו בהתמחות שלהם ושאלנו שאלות ספציפית, שאלנו במה אתם מרגישים פער, איפה מרגישים את הפער אז הפערים העיקריים הם במיומנויות עצמאיות בכירורגיה, בגניקולוגיה ומיומנויות במרפאה בעיקר בגילאים שלא רואים אותם בחדר לידה רוב המומחים מרגישים שההתמחות הכשירה אותם היטב לעצמאות בעבודה בבית החולים, אבל לעומת זאת רוב המומחים מרגישים שההתמחות לא הכינה אותם לעבודה בקהילה, ובואו רוב הגניקולוגים שמסיימים התמחות יוצאים לקהילה ושם הם פוגשים את המטופלות מה חושבים המתמחים לגבי ההכשרה? אני בחרתי מיומנויות נבחרות שבהן הפערים הם משמעותיים, יש גם דברים שאנחנו טובים בהם, בחרתי בכוונה להראות את הדברים שבהם יש פערים, אני אסב את תשומת לבכם שהכחול הבהיר זה אחוז המתמחים שמרגישים שההתמחות מספקת להם הכשרה טובה למיומנות הספציפית, אז למשל המתמחים מסכימים עם המומחים שכירורגיה גניקולוגית לא, לא מקבלים עצמאות במהלך ההתמחות במיומנויות כירורגיות גניקולוגיות אבל גם לא מקבלים עצמאות בדיון, כלים מספיק במיומנויות שנדרשות לדיון עם האישה על אמצעי מניעה במעקב הריון המצב קצת יותר טוב כמחצית מהמתמחים מרגישים שבמהלך ההתמחות הם מקבלים מיומני, ניסיון טוב וכלים טובים למיומנות של מעקב הריון תמונה יותר טובה אבל צריך להגיד מעקב הריון זה הדבר הכי בסיסי שכל גניקולוג צריך לדעת היטב כשהוא מסיים את ההתמחות אז חמישים אחוז זה לא ממש תוצאה טובה וכשהולכים לבדוק את המיומנויות האחרות כמו שקוראים להם, מיומנויות הרכות, הליבה, תכף נגדיר אותם טיפה יותר מה? ליבה, תכף נגדיר אותם יותר אז כשהולכים לבדוק את מיומנויות הליבה רוב המתמחים יותר מ-50% מהמתמחים מרגישים שהם לא מסיימים את ההתמחות עם כלים טובים, עם מיומנות טובה, במסירת בשורה מס... מרה. מרה. תוצאות דומות אגב קיבלנו כששאלנו על מיומנויות תקשורת באופן כללי. בנוסף, 50... כמחצית, כמחצית מהמתמחים מרגישים שהם לא מקבלים ולא קיבלו משוב במהלך ההתמחות. אז אם אני חוזרת חזרה להגדרת המקצוע והגדרת ההתמחות. הנתונים של השאלון בעצם הראו לנו שיש פער אמיתי בהשגת מטרת ההתמחות כפי שהגדרנו אותה שנים אחורה. והשאלה הבאה, האם זאת מטרה שאנחנו באמת עומדים מאחוריה, ואם זאת מטרה שאנחנו רוצים באמת לשמר אותה, ולשם כך יצאנו לבדוק מה קורה בעולם, כי הרי לא המצאנו את הגלגל, עשו את זה לפנינו, ודיברו על זה גם לפניי, ובעצם העולם הקדים אותנו בהרבה למשל הקנדים, הקנדים הגדירו כבר ב-2015, הוציאו מסמך מסודר, זה הפרח שראינו אותו טיפה שונה בעברות שלו בהרצאה הקודמת, אז הקאנמדס ב-2015 הגדירו שרופא המיומנויות הנדרשות ממנו הם כמובן קודם כל שיהיה מומחה בתחומו, שיהיה מדיקל אקספרט, אבל הוא צריך גם מיומנויות טובות של תקשורת, של שיתוף פעולה, של מנהיגות, של קידום לבריאות, של חקרנות, סקרנות, למדנות, אקדמאית, והוא צריך גם ערכים פרופסיונליים. והערכים הפרופסיונליים הקנדים מפרטים אותם מה זה בעיניהם ערכים פרופסיונליים ומדברים על כנות ויושרה וחמלה וענווה ומחויבות להתפתחות אישית לאורך כל השנים של הקריירה ומחויבות לאתיקה ומחויבות ל-well-being של החברה של המטופלות וגם של הרופאים כשלעצמם ובעצם הקנדים מגדירים את הפרופסיונליזם כבסיס לחוזה שיש לנו למקצוע הרפואה עם החברה אז תגידו טוב זה הקנדים אבל גם האוסטרלים הגדירו דברים מאוד מאוד דומים בגרפיקה טיפה שונה לא מספיק שאתה תהיה קליניקל אקספרטי לא מספיק שיהיו לך יכולות אקדמיות אתה בהחלט צריך גם איכויות פרופסיונליות או מקצוענות אם תרשו לי לתרגם את זה לעברית בהגדרות די דומות למה שהגדירו הקנדים והאנגלים עוד הגדילו לעשות ושמו את הערכים הפרופסיונליים במרכז, בליבה של הערכים והמיומנויות שהרופא הראוי נדרש אליהם בשנת 2020. אז הנה לכם ההזדמנות. בעצם אמרנו לעצמנו אנחנו רוצים גם כזה, כזה, דומה. אנחנו רוצים שוב מחדש להגדיר מה זה דמות הרופא הנשים הראוי, איך מרשירים רופאים כאלה, ובעצם הבנו שמה שנדרש זה ללכת אחורה. להתחלה להתחלה ולהגדיר מחדש מהי מטרת ההתמחות ואני גאה ושמחה להציג בפניכם את מטרת ההתמחות החדשה כפי שהוועדה נסחרת וברשותכם אני אקריא מטרת ההתמחות היא להכשיר ולחנך רופאים מיומנים חומלים מסורים וסקרנים להענקת טיפול רפואי וקידום בריאות באופן מקצועי עדכני ושוויוני לנשים בשלבי חייהן השונים ההתמחות תספק בסיס ידע רחב תוך מתן כלים להעמקתו, פיתוח כישורים קליניים ובין אישיים, לעבודה עצמאית ולעבודה בצוות, בקהילה ובבית חולים, תוך רגישות אישית, בין אישית, מגדרית, תרבותית ואתנית. <אז> <אז> טוב, בסך הכל קל, בסך הכל קל. עכשיו כל מה שנשאר להגדיר זה מהם מה הכישורים האלה שנדרשים בהתמחות, איך וכמה זמן נדרש כדי להשיג אותם, ואיזה מדדים והערכה יש בידינו כדי להעריך האם באמת השגנו את הכישורים האלה בסיום ההתמחות. ולשם כך התחלקנו לתתי ועדות ב, מתוך הוועדה, תתי ועדות שכל אחת מהן עסקה בנושא ספציפי, תת ועדה למיילדות שעסקה באלה מיומנויות במיילדות אנחנו דורשים מהמתמחים להשיג, לידת ואקום, ניתוח קיסרי, לידת תאומים ומה נדרש כדי להשיג את המיומנויות האלה, אנחנו עוד לא בשלב של מדדים להערכה, יש לנו עוד הרבה עבודה, ואותו דבר גם בגניקולוגיה וגם בפריון. ואני רוצה רגע ברשותכם להתעכב על התת ועדה הרביעית שהיא התת ועדה למיומנויות של מקצוענות, פרופשנליזם. אז אתם, כמו שהגדרתי קודם, מדובר בסט של ערכים שהם למעשה בבסיס אישיותו של הרופא, איך אתה מלמד מישהו חמלה? איך אתה מלמד מישהו ענווה, איך אתה מלמד מישהו יושרה, איך מעריכים את זה בכלל, איך מודדים את זה והאתגר הזה הוא אתגר מאוד מאוד משמעותי. אנחנו לקחנו את האתגר הזה והתחלנו התחלנו, התחלנו להגדיר את המה וכשהתחלנו להגדיר את המה למעשה מצאנו שאנחנו מדברים על ארבעה אזורים עיקריים של מקצוענות האזור הראשון זה המחויבות של הרופא, של רופא הנשים למטופלת שבאזור הזה יש בין היתר כנות ויושרה וענווה ו-patient-centered approach ו-shared decision-making אנחנו מקבלים את ההחלטות ביחד עם המטופלת אנחנו מסתכלים על כלל מעגלי החיים שלה ולא רק על האיבר הספציפי או על הבעיה הספציפית שאיתה היא הגיעה יש לנו גם את המחויבות למקצוע שכוללת את אתיקה ואחריותיות ובטיחות ואיכות הטיפול כולל סקרנות ומחקר וידע ועבודת צוות למידה מתמשכת וגם כאן משוב הערכה ואנחנו יש לנו גם מחויבות לקהילה אנחנו צריכים להיות מאוד ערים ליחס שלנו לשונה לרב תרבותיות לשוויוניות של הטיפול להנגשת הטיפול ויש לנו גם את המחויבות ל-well being לשלומות וכאן אני רוצה לשים רגע דגש, אנחנו מדברים על ה-well-being של הרופא, בגלל שכדי לשאת את כל הנטל ואת כל העול הזה של המקצוע עם כל שאר החלקים של המעגל נדרש חוסן גם נפשי וגם פיזי ואנחנו צריכים לשים לב שאנחנו דואגים גם לזה. אז התחלנו התחלנו את העבודה, יש בפנינו עוד הרבה דרך גם, באחשר, גם, גם בפריטה למיומנויות, גם באיך עושים את זה, באיך מלמדים, באיך מעריכים, איך מכשירים סגל שילמד את כל הדברים האלה, אבל בעיניי זה השלב, זה, זה החלק המרגש ביותר בתהליך, ואני מזמינה רופאים נוספים ואיגודים נוספים להצטרף אלינו בדרך הזאת. תודה רבה.